ברוכים הבאים למגזין הוידאו הראשון של איפה ישראל. בתוכנית היום נכיר את צוות התיעוד החדש של הארגון, השותף כאן להפקה. נסכם את אירועי התרבות בסניפי הגמלאים, נבקר ביום ספורט ובכנס גמלאים של שב"ס. ניסע לחו"ל, נכיר אורחים המגיעים אלינו מכל העולם, נלמד על הפעילות הבינלאומית של איפה ונציג תחומי עיסוק נוספים. זהו המגזין הראשון מתוך שישה שיופקו וישודרו השנה. נפתח בהכרת צוות התיעוד שלנו. נמצא איתנו כאן עורך דין חיים שמולביץ', רכז תקשורת בנשיאות איפה. חיים, למה מגזין וידאו? אנחנו מוסיפים היום בעצם כלי תקשורת נוסף במסגרת המהפכה התקשורתית שאנחנו מבצעים בארגון. מגזין הוידאו אמור לכלול כתבות שטח וכתבות אולפן, ובעצם הוא יזכור את כל האירועים והחדשות שקיימים בארגון. את המגזין אפשר יהיה לראות בערוץ המקומי, באתר האינטרנט וגם ביוטיוב. על בסיס המגזין ייפתח ערוץ יוטיוב ובו יהיו כל החומרים המצולמים בארגון. מגזין הוידאו הראשון הוא בעצם משקף את מגוון העשייה הארגונית בשנת 2013, והוא מופעל על ידי צוות תיעוד בראשות יגאל ברגמן וערן ישראל, ומורכב ממתנדבים חברי איפה. סניף ישראל הוא אחד הסניפים הגדולים בעולם, גם במספר החברים וגם בתחומי העשייה. לאור הפעילות הרבה שלנו, אנחנו גם זכינו להצלחות רבות. אני אישית זכיתי לכהן 6 שנים בנשיאות העולמית של איפה, גם כסגן נשיא ראשון. כיום יש לנו סגנית נשיאה איפה עולמי ראשונה, שזאת גל שרון, שהיא בתפקידה היא מביאה כבוד לסניף. מגזין הוידאו הוא לא, כמובן לא הכלי היחיד, הוא בא בנוסף לכל כלי התקשורת האחרים הפועלים בשנה האחרונה. אתר האינטרנט, שהוא עכשיו אתר משודרג וידידותי, והוא אתר שזכה לפרסים בינלאומיים. דף הפייסבוק שלנו, המאפשר חיבור גם לקהלי יעד נוספים, מגזין אלקטרוני המופץ אחת לחודש בדואר האלקטרוני, ואליו מצורפים קטעי וידאו אינטראקטיביים, ומגזין מופץ המופץ אחת לחצי שנה. שיקוף תחומי עשייה יסייע לחיזוק המעמד והתדמית של סניף איפה ישראל בארץ ובעולם, זאת בנוסף לחיזוק הקשר שבין הארגון לחבריו. תודה לרכז התקשורת עורך דין חיים שמולביץ', ונעבור לחברים שיודעים לחגוג ולעשות חיים, גמלאי איפה. חבריי הגמלאים, ברוכים הבאים לנשף השבי של גמלאי סניף שבילה. הערב זה ערב נשף חנוכה שמסובסד על ידי איפה, משתתפים בו ראשי הסניפים שלנו, שזה טיפטי וג'ורנו, ונוכחים פה 400 איש. ערב טוב לכולם, אני שמח להשתתף בנשף חנוכה. אתם מחזירים אותי לתקופה יפה מאוד בחיי. חנוכה שמח, חג אורים שמח. שיבוא עלינו לשלום. יושב ראש הסניף, עובד דוואבי, מכירים אותו.
אהלן סבא. גרי, יום כיף לילדים בשפעים וחוף גיא. עשינו כנס ביחד. אנחנו פרד גולם רות שם, וזה בזכות העבודה שנעסק על ידי איפה ישראל. עוד רב, עולי. לא רק לעמוד כאן, אלא גם לקחת חלק פעיל מאחורי הקלעים על מנת לקדם את כל האינטרסים של כולנו. אני שמח לכולם, כולם ותוכל. האנשים יודעת לעשות יותר מכספים שאנחנו גובים, לדעת לעשות, למנף את הכסף. את מי שלא עוברת. עוברת זה שמנסה להבין את זה. אני שמה בן נשאר. החוברת שהכנתי, חוברת של מוזיאון תל אביב. סגנים, ארבעה סגנים. הצטרף אלינו יהושע לויה, רכז תרבות בנשיאות. יהושע, מה חדש בתחום? יש הרבה חדש. ראינו פה בסרט את כל האירועים שעושים הגמלאים, שברו סניפים בכל הארץ, ואנחנו חלק מזה, אנחנו מסבסדים אותם, ועושים דברים נהדרים הגמלאים, ואני מברך אותם. תרבות איפה בתנופה, למען רווחת חברי איפה והמשפחות, סיוע לסניפים בקיום אירועי תרבות, סיוע סיבסוד בנשפים לסניפים, אתר הטבות יש לה השפעה וזה נקדם לשנת 2014, סניף איפה זוכה מדי שנה בתשבוכות בנשיאות העולמית, על קיום אירועי התרבות רבים שמקיים סניף איפה ישראל. תודה לפעילים, לגמלאי איפה על שיתוף הפעולה, תודה לפעילים הרבים, תודה לנשיאות איפה. אנחנו כולם יד אחת, למען איפה חזקה וטובה. תודה ליהושע לויה, וכעת נעבור לחברנו משירות בתי הסוהר, יום ספורט וכנס גמלאים.
הצטרף אלינו אריה רוזנוולד, יושב ראש סניף נציבות שב"ס. איך הסוהרים נהנים מאיפה? שלום. קודם כל, אני מאוד שמח שהזמנתם אותנו להציג את שירות בתי הסוהר. שירות בתי הסוהר, כמו בכל העולם, נציגות מכובדת בסניף איפה ישראל. אנחנו נהנים גם מכל הפעילות של איפה, גם בתחום רווחה, גם בתחום תרבות, גם בתחום ספורט. מאוד שמחים באמת שאנחנו חברי איפה ושייכים באמת לארגון השוטרים הבינלאומי, משתתפים גם במשלחות. החברים משירות בתי הסוהר גם נוסעים גם לכל מיני אירועים מחוץ לאירועים שעושים ארגון השוטרים הבינלאומי, כי באמת נשארים בקשר עם הנציגים שלהם. ועכשיו הפעילות מאוד מכובדת שנכנס נציג חדש, נציג חבר נשיאות אילן בורדה, ונותן לנו הרבה תמיכה ועזרה בפעילות שלנו. ונמצא איתנו כאן הרב אשר מלמד, רכז רווחה ומורשת. הרב מלמד, מה נעשה בתחום עליו אתה מופקד? אחד הנושאים הייחודיים של ארגון איפה ישראל זה נושא של הנחלת מורשת העם היהודי. אנחנו מקיימים פעילות, פעילות שקשורה לכל העבר של העם היהודי, ביקורים ברובע היהודי, בכותל, ביקורים בסמטאות שפת העתיקה, ללמוד על כל התקופה של גדולי העולם שחיו שם בצפת ושמרכז הלימוד התורה היה שם, בתי כנסת עתיקים. אנחנו מקיימים סיורי סליחות שמתקיימים בחודש אלול ועשרת ימי תשובה, קברי צדיקים. אני רוצה לציין שיש ביקוש מאוד גדול לפעילות הזאת, כי בכלל חברי איפה, מרבית חברי איפה הם שומרי מסורת, גם אם לא דתיים, והפעילות שאנחנו מקיימים היא לאו דווקא לשוטרים דתיים, אלא לכל מי שחשוב לו נושא של מורשת. אני חייב לציין גם שהמורשת היא קשורה גם לבעלי דתות אחרות, ויש סיורים לקברי צדיקים גם לבעלי דתות אחרות, והדבר האחרון זה הרווחה, שמעניקים מענקים לשוטרים שהם זקוקים במסגרת הוצאות רפואיות, שלא במסגרת סל הבריאות, מסייעים להם בכל מה שאפשר. תודה לאריה רוזנוולד ולרב אשר מלמד, וכעת ניסע לחול לשני היעדים המרכזיים אליהם יצאו חברי איפה בשנה האחרונה. Thank you.
הצטרף אלינו אלכס זליקוביץ', רכז הנסיעות. אלכס, התחוללה מהפכה בתחום הנסיעות. ספר לנו עליה. אכן חל שינוי מהותי בתחום הנסיעות ואיפה. אם בעבר שיתפנו כמדי שנה כ-100 חברים שזכו להשתתף במשלחות לאחר הגרלה, עם שינוי השיטה, השנה הצלחנו לשתף כ-1,300 חברים ובני משפחותיהם בטיולים המאורגנים. וכל זאת במחירים אטרקטיביים ומסובסדים על ידי איפה. העדות הטובה ביותר להצלחת השיטה, לטעמי, היא כמות או המספר הגדול של החברים שהשתתפו השנה בטיולים המאורגנים, תוך הבעת שביעות רצונם מהשינוי. גם בשנת העבודה 2014 ביצענו עבודת מטה מאוד מעמיקה כדי לאפשר לכלל החברים להשתתף בפעילות זו, חן בארץ וחן בחוץ הארץ. אני מאחל לכולם המשך עשייה טובה ושנת פעילות מוצלחת. תודה לאלכס, ובמקביל לעשרות קבוצות איפה היוצאות לחול, הארגון מארח חברים מכל העולם. נעבור לסרטון קצר על ביקור קבוצות קצינים בכירים מרוסיה. הצטרף אלינו עורך דין ג'קי ברי, רכז האירוח. איך אתם נערכים בתחום האירוח? גם השנה אנחנו נקלוט ביקורי יחידים, משלחות, קבוצות, קבוצות מקצועיות שבתיאום עם משטרת ישראל יבקרו ברחבי המחוזות והמרחבים ותחומי עניין שונים, קונגרס עולמי שנערך בארץ, ביקור של קצינים בכירים מתחום התנועה מגרמניה, קצינים מקפריסין, קצינים ושוטרים שמגיעים לקבלת מרפא בישראל. כל אלה, כולם ביחד, עם כל מה שכל חברי הארגון נותנים לאותם מבקרים בארץ, חוזרים לארצותיהם ומהווים שגרירים טובים לישראל ובוודאי לארגון השוטרים סניף ישראל. תודה לג'קי, ונעבור לנושא המרכזי המייחד ארגון שוטרים בינלאומי, הפעילות הבינלאומית של הארגון.
הצטרפו אלינו עורכת דין גל שרון, סגנית ראשונה לנשיא העולמי ורכזת ספורט בנשיאות איפה ישראל, ודוקטור ערן ישראל, מזכ"ל הארגון. ראשית גל, מה הם תחומי העיסוק בנשיאות? תראי, להיות סגנית ראשונה לנשיא של ארגון שמונה 430 אלף חברים מ-63 מדינות, זה כבוד גדול, אבל מצד שני זאת אחריות מאוד כבדה. זאת קדנציה שנייה שלי בתפקיד, ואני מכהנת כיושבת ראש הוועדה החברתית. הוועדה החברתית בעצם זאת הוועדה החשובה והמשפיעה ביותר בארגון, והיא עוסקת בכל תחומי פעילויות הספורט, בתי רוח של איפה, חילופי משלחות, חילופי בני נוער וסיוע חירום בינלאומי. בין הנושאים שנמצאים כרגע על הפרק זה ייזום של אולימפיאדת שוטרים שתיארך לראשונה בישראל בשנת 2016. בין השאר אנחנו יזמנו סיוע חירום בינלאומי, ואחד הסניפים שזכה בכך זה סניף ישראל לאחר אסון שריפת הכרמל. בעצם ניתן לומר שכל יוזמה בינלאומית משפיעה בסופו של דבר על כל אחד מחברי איפה בעולם. ולסיום, אם יורשה לי רק לומר שאני מאוד רוצה להודות לנשיאות איפה ישראל ולעומד בראשה ליעקב טרנר, וגם למנכ״ל איפה דוד אילוז, על הסיוע הרב ועל הרוח הגבית לאורך כל הדרך. ערן, איך סניף ישראל משתלב בפעילות הבינלאומית של הארגון? טוב, אחרי גל אין כל כך מה להוסיף. אבל היא העדות הטובה ביותר לעוצמת הארגון, גודלו של הארגון, מקומו בעולם והשפעתו בעולם. אנחנו אחד הסניפים הכי גדולים בעולם, הכי משפיעים בעולם, ונחשבים לאחד הסניפים אולי הפעילים ביותר בעולם. אנחנו כמעט בכל שנה זוכים, כמעט בכל קטגוריה, בכל המקומות הראשונים. אנחנו מובילים בתחום של הוצאת אנשים לחוץ לארץ, בנושא של אירוח, בכל הנושאים שבהם יש צורך לבוא לידי איזשהו ביטוי בינלאומי, אם זה בוועדות, אם זה באירועים, אם זה בכנסים ובכל מקום אחר. ככל שאנחנו משקיעים יותר בפעילות בינלאומית, חברי איפה נהנים מזה יותר, כי חברי איפה היום שנוסעים לחול, הם פוגשים חברי איפה ממדינות אחרות, פוגשים שוטרים אחרים, פוגשים נשיאות איפה בכל מדינה שאנחנו מבקרים בה, חברי איפה שנקלעים לבעיות, לצרות, מחלות, אסונות, תאונות, זוכים לסיוע של איפה ישראל שנעזרת בחברים מהעולם. זאת בדיוק הפעילות שאנחנו עושים גם בישראל, כאשר חבר איפה ממדינה אחרת זקוק לסיוע כאן בישראל. עוצמת הארגון זה בחברות שיש לנו עם כל סניפי איפה בעולם, מכירים אותנו בכל מקום, מסייעים לנו, ואנחנו גם מסייעים להם בכל מקום בעולם. הפעילות הזאת תבוא לידי ביטוי השנה בהוצאה שאני מקווה שתכפיל את כמות החברים שתצא השנה לחול, ליעדים נבחרים ולפורומים מקצועיים ולכנסים בינלאומיים ולכל מקום אחר שאנחנו נגיע. ואני מאחל לכולנו שנת פעילות מוצלחת בעקבות שנה קודמת שהייתה גם מוצלחת, אבל השנה הבאה תהיה עוד יותר מוצלחת. ולגל אני מאחל הצלחה בפעילות הבינלאומית, כי הצלחה שלה זה הצלחה שלנו. תודה. תודה לגל ולערן. ולסיום, נשיא איפה ישראל יעקב טרנר. רציתי לומר ששנת 2013 הייתה שנה טובה מאוד, ושנת 2014 תהיה טובה ממנה. התקדמנו בכל התחומים, בנושא נסיעות, בנושא טיולים, בנושא של מסיבות משותפות לסניפים, בנושא רווחה, בנושא ספורט. אנחנו לא שוקטים על שמרנו, ואנחנו ממשיכים לעשות בנושא של רשתות המזון, אנחנו נעשה ונמשיך לעשות בנושא ההטבות. הדברים האלה חשובים לנו, ובכל אחד מהתחומים האלה חשמנו לפנינו הצלחה. אנחנו לא יכולים שלא להזכיר את שובל יעקב, סגן הנשיא, שנפטר במהלך השנה. היה עצוב לנו, קשה לנו, אבל אנחנו מקיימים לזכרו אירוע, טורניר, קט רגל, כדי לזכור אותו, ואנחנו נמשיך ונעשה בזכות נשיאות וראשי סניפים טובים. יש לנו נשיאות טובה מאוד, יותר טובה מאשר הייתה אי פעם בעבר, והם כולם חרוצים, מסורים ועושים עבודה נפלאה. אני מקווה שאנחנו נוכיח את עצמנו גם בהמשך, לקראת הבחירות הבאות עלינו לטובה,
בנובמבר הבא. הצלחה לכולנו. תודה ליעקב טרנר, תודה לכל מי שנתן חלק בהפקה המורכבת הזאת, לצוות התיעוד, לצוות של מדיה תקשורת, לאורחים הרבים ולכם הצופים. התוכנית תשודר בערוץ 98 ביוטיוב, בפייסבוק ובאתר האינטרנט של איפה ישראל ובאתר העולמי. להתראות במגזין מספר 2.